אוקיי, טוב, חבר'ה, השר ייתן כרגע הצהרה אחת, לאחריה נאפשר שאלות, ואז ביקור עם התלמידים. בבקשה. בוקר טוב לכולם. אני רוצה להודות קודם כל ראשי המועצות של מועצות עוטף עזה, למנכ״ל משרד החינוך שמואל אבואב, למנהלת מחוז דרום של משרד החינוך אמיר החיים, על ההירתמות הגדולה. התפיסה שלי ביחס למערכה מול עזה זה לעמוד כצוק איתן מול חמאס ולתת גב איתן לתושבי עוטף עזה, ואת זה בדיוק אנחנו עושים. אני יכול לדווח לכם שנכון לשעה זו כ-75% מהתלמידים כבר הגיעו לבתי הספר בכלל מערכת החינוך ביישובי עוטף עזה. עבר על התושבים כאן לילה לא קל, שבין חצות לשעות הבוקר המוקדמות היו שורה ארוכה של אזעקות צבע אדום ומעבר לממדים. גם אני ביליתי את הלילה בבית משפחה באחד מהיישובים וחוויתי גם בעצמי את הלילה הלבן הזה. זה לא קל, ובכל זאת 3/4 מהתלמידים נכון לשעה 9:15 כבר מגיעים לבתי הספר, הגיעו לבתי הספר, ואני מקווה שעוד יגיעו בהמשך. מה שאנחנו רואים בצד השני הוא לא במקרה. כל ההתחממות בצד העזתי הוא לא מקרי והוא לא מקומי. המוח הוא מוח איראני והידיים ידיים חמאסניקיות. ואני צריך להסביר. מדינת ישראל מצויה במערכה ממוקדת ועקבית אל מול ראש התמנון באיראן. אותו תמנון מפעיל את זרועותיו בלבנון, בסוריה ובעזה כדי לפגוע במדינת ישראל. מכיוון שאנחנו מנהלים מערכה כלכלית, מדינית וצבאית מול איראן, איראן מנסה להסיח את דעתנו ולייצר פרובוקציות כאן בעזה דרך אחד מזרועות התמנון. בעודנו נותנים ביטחון לתושבי עוטף עזה ובעודנו מכים בחמאס שבעזה, אסור לנו להפיל את הכדור, אסור לנו להוריד את המבט מהמטרה העיקרית, והמטרה העיקרית היא איראן. ברגע שנטפל בראש התמנון, כבר ממילא אנחנו נראה מצב הרבה יותר טוב מול כל זרועות התמנון. אני מכאן רוצה לתת גיבוי מלא לרמטכ"ל, לצה"ל, למערכת הביטחון, בהתנהלות אחראית, שקולה ונכונה לביטחון ישראל. תודה רבה.